שלום לכם. פרשת וירא היא פרשה שהיא עטופה במלאכים. מלאכים שבאים לבקר את אברהם, ממשיכים להחריב את סדום, המלאך שעוצר בסוף הפרשה את אברהם מלעקוד את יצחק. המלאכים, מסביר לנו הרמב״ם, זה לא רק ישויות פיזיות, אלא כוחות רוחניים. כאשר אדם חולה והתרפא, מופיע המלאך רפאל, מופיע כוח הרפואה בעולם. כאשר אדם היה חלש והתגבר, מופיע המלאך גבריאל. אנחנו עטופים במלאכים, מימיני מיכאל, משמאלי גבריאל, מלפני אוריאל, מאחורי רפאל, ועל ראשי שכינת אל. כוחות שמצמיחים אותנו. אומר הנביא יחזקאל, למלאכים יש כנפיים, כלומר הכוחות הללו מגיעים באופן מהיר, חד, ממוקד. אין מלאך אחד, אומרים לנו חז"ל, עושה שתי שליחויות. כל כוח בעולם יש את הצמיחה הרוחנית שלו. כל כוח יש מלאך, כל עשב יש מלאך שמכה על קודקודו ואומר לו גדל. האפיון הזה של המלאכים, של הכוחות האלוהים שמגיעים מהר ובאופן מאוד מאוד ממוקד, זה הדבר שמאפיין את אישיותו של אברהם. כל פרשת וירא אנחנו פוגשים את אברהם שהוא נמצא בזריזות ובבהירות. וירץ אברהם, ואחרי הבקר רץ אברהם, וימהר אברהם. וגם בהמשך, כעקדת יצחק, הנני. ככה אברהם מתבטא, אומר רש"י במקום, לשון ענווה וזריזות. היכולת להיות דינמי, אקטיבי, לקחת את הדברים ולעשות אותם באופן ממוקד, מלא נמרצות ושמחה, זהו כוחו של אברהם, זהו כוחם של המלאכים. ואנחנו מנסים להיות קצת כמו אברהם, להיות קצת מלאכים. שיהיה לנו שבת שלום.